הסיפור של הפניות האלה מחול, רובן, של גם האלה מהפרס נובל והמשפטנים הקנדים היום, שזה החדש, ועוד אחרים, זה דברים שהיוזמה אליהם מגיעה מכאן. מגיעה, דיברנו על זה כמה פעמים, על מטה המחאה, המאוד מקושר, מאוד מחובר, מאוד ממומן, שיודע לעשות מסע שאני מגדיר אותו מבחינתם כהצלחה אדירה. ובין היתר זה הדברים האלה. אבל... מגדירים את זה כסיפור. אבל... הסיפור הזה של, למשל, המשפטנים הקנדים, מאוד מזכיר לי גם את הסיפור של הכלכלה, של האזהרות. כי אתמול הייתי, למשל, בכנס המשקיעים של אור קראוד בבנייני האומה בירושלים, היה ענק. מלא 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 קרנות השקעה והכל. ואתה שואל אותם, אז קודם כל, למשל, האמירטים והמרוקאים והאחרים אומרים, על מה אתם מדברים בכלל? לא מעניין אותנו. כל הסיפור של הרפורמה המשפטית. אבל שאלתי גם אחרים, והם אומרים, אבל זה... מכם, זאת אומרת, אנחנו שומעים מה קורה אצלכם, אז אנחנו מעלים את הספקות. זה לא העניין הזה שאומרים, רגע, יש סכנה ממשית לכלכלה הישראלית, לחקיקה מטורללת שתביא תפגע בכלכלה. אנחנו שומעים את זה מכם, ממה שקורה אצלכם. אותו דבר קורה עם הסיפור הזה של המשפטנים הקנדים. אני לא בטוח לגמרי שאין הגנה מסוימת לזה שכשאתה יודע שיש בית משפט בישראל שהוא חזק, זה לא עוזר במידה מסוימת גם בחוץ, כי אני יודע שאת הטענה הזו משמיעים במאבקים השונים, כולל בבית הדין, בבתי הדין הבינלאומי. זו השאלה שתכף אני אשאל את כולכם, אני אתחיל ברפי, אבל חמוטל. הרפורמה לדעתי תחזק את זכויות האדם, לא תפגע בהן. אנחנו כל הזמן שומעים על דאגה מפגיעה בכלכלה, פגיעה בזכויות האדם, פגיעה זיהום אוויר באקלים, בפגיעת האקלים. הם אמרו שרופא בריאות הנפש אמרו שזה מכניס לסטרס. אני לא הבנתי, כאילו, גם הכדורגלנים עוד מעט יגידו שזה פוגע בליגה. לא, הם לא. 95% מהתיקים נסגרים בהרשעה פלילית. האם אלה זכויות אדם? ככה דואגים לזכויות האדם? איך הרכב הוועדה לשינוי שופטים, לבחירת שופטים, וגם לא רק הרכב הוועדה לבחירת שופטים, אלא גם איסור ביטול חוקי יסוד. או ריקון חוקי יסוד מתוכן. איך זה יפגע בזכויות האדם? תנו לי עוד דמוקרטיה בעולם שבה יש את הדברים האלה. אז אני רוצה לקחת אותך. האם אנחנו היום הדמוקרטיה היחידה בעולם? אני רוצה...